טוב, אני שמח לבוא לכאן. התבקשתי קצת לדבר על הנושא של ה-BDS והמשמעות שלו בהקשר של תרבות. אז אני רק עשיתי ריכוז בלילה אתמול, כמה מהדברים שקרו לאחרונה בתחום הזה. אתם בטח עוקבים, וזה חלק מהעולם שלכם, אמור להיות. אתם רואים את הקמפיינים שמנהל רוג'ר וולטרס, אתם רואים את המוזיאון הלובר שסרב לתאם ביקור לסטודנטים ישראלים. אתם קוראים על ביטול ההופעה של לורן היל. אתם קוראים על ביטול מופע בפסטיבל ישראל, של מופע בשם מגנט מסחרי. 200 קולנוענים קוראים לפסטיבל לוקרנו לבטל תוכנית מיוחדת על ישראל. מאות אומנים בריטים הכריזו חרם על ישראל. זה סתם, זה רק ממבט מהיר. אני מרכז את כל החומרים האלה לאיזשהו המשך לספר שפרסמתי בשעתו, שעוסק בלחימה בעצימות נמוכה, אני תכף אדבר על זה, אבל זה ממש יבול, או יבול לקרוא לזה, זה מילה לא נעימה, מהשנה, שנה וחצי האחרונות. הקמפיין, או הקמפיין האנטי-תרבותי, או נגד התרבות בישראל, או נגד תרבות בישראל, נמשך והולך. אני רוצה לקלוע את הנושא הזה לתוך איזשהו הקשר, ולהסביר מאין זה מתחיל ולאן זה הולך. זה בערך עשור שהלחימה הלא אלימה מתעצמת והולכת. התחילה בסוף מלחמת, בסוף האינטיפאדה השנייה ב-2006, כשלפלסטינאים התברר שהדרך של טרור לא מובילה אותם לשום מקום, וזה טוב. ואז הם התחילו לחפש באינטנסיביות גבוהה דרכים אחרות, איך הם יכולים לקדם את הנושא שהוא מרכזי ביניהם, וזה כמובן השגת לגיטימציה והקמת מדינה. זה כמובן תוך כדי עקיפה של מסלול אחר של מסע ומתן וכולי עם ישראל. ובמשך העשור האחרון אני צריך לומר שהם יתרו וצברו הישגים מרשימים בדרכים לא אלימות, לא אלימות. הם פרסו יריעה מאוד רחבה של אמצעים, החל בבית המשפטי, בית הדין לפשעי מלחמה בהאג, שהם חברים בו היום, אמצעים משפטיים נגד נציגים ישראלים שנוסעים ומבקרים במדינות חוץ, כמו ספרד, בלגיה, בריטניה ואחרות, שבהם הם הטילו או פתחו אפשרות להעמדה לדין של נציגים ישראלים בכירים שהיו קשורים בדרך כזו או אחרת לאירועי ביטחון, ואפשר היה להאשים אותם בפשעי מלחמה וכדומה. הם עברו, הם פעלו כבר קודם, אבל באינטנסיביות רבה יותר, בארגונים בינלאומיים כמו האום, אונסקו, ארגוני בת של האום, ארגון הפרלמנטרים הבינלאומי וכולי וכולי. כלומר, הם חיפשו ומצאו במות רבות שהם יכולים לפעול בהם כנגד ישראל. הם פיתחו והגבירו את כל הלוחמה הכלכלית של סנקציות כלפי ייצוא מישראל במידה והוא מזוהה עם השטחים. אנחנו יודעים על סימון המוצרים, אבל היו לזה גם תקדימים לפני כן, וסימון המוצרים כמובן זה תהליך שהבשיל והלך במוסדות של האיחוד האירופי בבריסל. גם ארגונים של ארגוני עובדים אימו ופעלו נגד ספינות ונגד יבוא או ייצוא מישראל לאותן מדינות. בנקים, גורמים שמשקיעים בבנקים וגורמים שמשקיעים בכלל בישראל, כמו למשל הכנסייה הפרסביטריאנית בארצות הברית והכנסייה לאחרונה הלותרנית בארצות הברית, הוציאו הנחיות שלא לעשות או לא להשקיע את הכספים שלהם בגורמים, בחברות שעושות עסקים מישראל. אני אתן לכם דוגמה מפורסמת ממבצע חומת מגן, כבר 14 שנה לאחור, היו דחפורים של קאטרפילר ש
עברו בתוך מחנה הפליטים בג'נין ופתחו מעברים ליחידות צהל. זה נועד למנוע נפגעים אחרי שהיה שם מספר גבוה של נפגעים, אבל זה כמובן היה כרוך בהרס בתים. הדחפורים המזוהים האלה, מאוד הצהובים האלה, כמובן תמונותיהם הופיעו בכל העולם, ואז הכנסייה הפרסביטריאנית הורתה לקרנות הפנסיה שלה, או למי שמנהל את קרנות הפנסיה שלה, למשוך את הכספים מחברת קטרפילר, אלא אם קטרפילר התחייבו שהם מפסיקים את העסקים שלהם עם ישראל. הם לא הפסיקו. אבל הכנסייה הפרסביטריאנית עד היום היא גורם מאוד דומיננטי בזירה הזו, היא לא הכנסייה המובילה בארצות הברית, אבל בסנקציות, ולאחרונה הצטרפה אליה כנסייה נוספת שהודיעה שהיא לא תקיים קשרים עם בנקים ישראלים, כי בנקים ישראלים יש להם פעילות בשטחים, והדבר הזה לא מקובל עליהם. בספורט, כידוע לכם, ישראל נאבקה בשנה האחרונה לשמור על החברות שלה בפיפה, בהתאחדות הכדורגל הבינלאומית. אישית, אני לא חושב שיש לנו הרבה מה להציע בתחום הזה של כדורגל, וזה לא יפסד גדול אם לא נשחק במסגרות האלה, אבל עדיין יש לזה משמעות פוליטית רבה כמובן. משרד החוץ פרס את כל כוחותיו ברחבי העולם כדי לבלום את הכדורים האלה, ובאמת, בסופו של דבר, הפלסטינאים עצמם חזרו בהם מהרעיון. אני מניח אחרי שהיה שם איזשהו ריכוך כזה או אחר של הלחץ שלהם. אבל עצם הרעיון היה רעיון מאוד מקורי, בגלל שהוא נבע מכך שישראל לא מאפשרת לכדורגלנים פלסטינאים, א', למעבר חופשי, וב', לשחק ביחד אלה שנמצאים בעזה ואלה שנמצאים ביהודה ושומרון. כמו שאתם רואים, זה הולך מתחום לתחום, תרבות, ספורט, כלכלה, משפט וכן הלאה. כל אחד מהתחומים האלה, אני מניתי רק 2-3 דוגמאות, אבל אני אומר לכם שזה מגיע לעשרות ואולי אפילו למאות דוגמאות של אירועים שמתרחשים בכל פינות העולם. אין ארגון על שיוזם ומפעיל, אלא שזו דרך שצומחת מתוך השטח, מבוססת על רשתות, שזה שם המשחק היום. אנשים מחוברים אחד לשני, אנשים חולקים האחד עם האחר, או אחת עם האחרת, או אחת עם האחר וכולי, את האמונות והדעות והמחשבות שלהם, מגיעים למסקנה מסוימת, ואז לומדים אחד מהשני איך ומה לעשות, ומתחילים להפעיל את זה במקומות שונים. מה שמאוד מקשה על איזושהי כמובן פעולה מרוכזת כדי לפעול כנגד. באותו הקשר צריך לומר שהבחירה שלהם במה שאנחנו קוראים עוצמה רכה, היא בחירה מאוד נבונה, לפגוע בישראל בעוצמה הרכה שלה, גם מפני שעוצמה קשה, אמרתי קודם, הם לא יכולים להתמודד, כפי שכבר הוכח ומוכח וכנראה יוכח לאורך זמן, למרות שגם שם יש להם הישגים מסוימים, אבל אנחנו לא עוסקים היום בניתוח העוצמה הקשה, אבל במה שקרוי בעוצמה הרכה, היא היום עוצמה מאוד פופולרית בעולם. מדינות מפתחות עוצמה רכה, מקדמות עוצמה רכה, מייצאות עוצמה רכה. כל התחומים האלה שהזכרתי הם מרכיבים של עוצמה רכה, ובראש ובראשונה באמת הנושא התרבותי, כי הוא חלק מהמסר שמדינה משגרת למדינות אחרות. הערכים שלה, ההיסטוריה שלה, התרבות שלה וכן הלאה, ומנסה לרכוש לבבות באמצעות העוצמה הרכה שלה. ולכן הבחירה של הפלסטינאים הייתה לפגוע בבטן הרכה של ישראל, בעוצמה הרכה שלה. וכל זה עוד פעם, בעוד שתי מילים שמסבירות את סוג הלחימה של היום, שהיא כמובן יש התנגשות פיזית כזו או אחרת, האירוע בירושלים לפני יומיים, טרור, אבל יש בעיקר מלחמה על התודעה. זאת אומרת, לא פחות חשוב, אבל טוב שיש לצורך העניין מבחינתם אירועים בשטח, אבל החשוב יותר הוא איך לקחת את האירועים האלה ולשכפל אותם ולהפיץ אותם וליצור חשיפה רחבה עבורם,
היום יותר מאשר אי פעם בעבר אפשר לתת לכל אירוע כזה, גם כשהוא מינורי, פיגוע באוטובוס הוא לא מינורי, אבל גם פיגועים הרבה יותר קטנים, אפשר לתת להם חשיפה רחבה באמצעות הרשתות החברתיות, שהן בתפוצת אין סוף, ולכן העניין עצמו הוא לפעמים יותר קטן, היו לנו פיגועים מאוד גדולים בעבר, אבל עצמת החשיפה שלהם הייתה נמוכה. כאן זה התהפך, היום הפיגועים, אני צריך לברך על כך, הם ברמה הרבה יותר נמוכה, אבל החשיפה שהם מקבלים הרבה יותר גבוהה, ראה ערך זה המילה הכי פחות מתאימה, האירוע שהיה עם החייל בחברון, או כל מיני אירועים אחרים שמתועדים במהירות C, נשלחים מיד לרשתות, אין שום אפשרות לכוון את המידע, להגיב עליו, לשלוט בו, להשפיע עליו וכן הלאה. הנסיבות הן שקודם כל הסיפור יוצא, מופיע, מקבל כבר את המסגור שלו, ורק אחר כך כמובן יכולה ישראל להופיע עם גורמים רשמיים ולהתמודד. יש שאלות רבות שקשורות בעניין התרבותי. האם זה נכון להחרים? האם זה נכון? בכלל, אני נגד, צריך להבהיר את זה מראש, אני נגד כל הקמפיין הזה שנקרא Boycott, Divestment ו-Sanctions, BDS, Boycott, Divestment ו-Sanctions. אני כמובן נגד, אבל בצד התרבותי כמובן יש איזשהו ייחוד מסוים שצריך לדבר עליו. כשמאנשים, נגיד שאומן התבקש, או אומנית, וביטלו הופעה שלהם בישראל, כי זאת הדרישה של המחרימים, את מי הם מחרימים בסוף? הלוא הם לא פוגעים במקום שהם רוצים לפגוע. בניגוד למשל, אם הם מחליטים שהם לא קונים סחורות שהן מיוצרות בשטחים, שגם זה קשה מאוד לזהות, וגם יש כל מיני טריקים פה שלא חד וחלק, אבל נגיד שהם יודעים שיין מסוים מיוצר בברקן, וברקן זה בשטחים, והשטחים כבושים בהגדרתם, והם לא רוצים לרכוש, אז הם לא קונים יין ברקן, או הם פועלים שהרשת המרכולים המקומית או הארצית לא תרכוש את היין הזה. אפשר. אבל זה נקודתי. מה עושים כשאומן מודיע שהוא, או להקה, שהם לא יופיעו בישראל? מה המשמעות של זה? הלו, בסופו של דבר זה לא פוגע רק באלה שהם בעד או אלה שהם נגד, אלה שמחזיקים בדעה כזו או מחזיקים בדעה אחרת. בסוף הפגיעה היא כוללת. היא כוללת בכלל הציבור הישראלי. היא לא מגיעה רק לאותם נושאים או לאותם ציבורים שבהם הם רוצים לפגוע. כך שמלכתחילה הייתי אומר שהחרם התרבותי הוא חרם נכה במידה מרובה, הוא מכתים, שלא בצדק, ציבור גדול, שהוא שנוי בכלל במחלוקת. לא כל הציבור הישראלי חושב שעתידנו מונח ביהודה ושומרון, ושישראל צריכה להשקיע את כל המשאבים שלה שם וכו' וכו'. אני מכיר כמה פוליטיקאים שחושבים אחרת, ולא רק פוליטיקאים, גם הציבור הישראלי הרחב, הוא חלוק בעניין הזה. לכן כשמטילים חרם תרבותי או לוחצים על אומנים, להקות וכן הלאה, שלא להופיע בישראל, או ההפך, שתכף אני אדבר גם על זה, כלומר יש שני פנים לחרם הזה, הפגיעה היא כללית, וממילא היא גם לא מוצדקת. אפילו אם יש כאלה שאומרים בסדר, אז שהאומנית או האומן הזה לא יופיעו באריאל. בסדר, אוקיי. נגיד, בלאו הכי לא היו אמורים להופיע שם. אבל אם הם מבטלים הופעות או יוצאים באיזשהו קמפיין נגד ישראל, אז זה במידה מרובה לא נכון, לא צודק וכמובן לא הוגן. אני הדגשתי בתחילת דבריי את הנושא של ביקורים בישראל, כי זה הדבר היותר בולט שגם מקבל חשיפה יותר גבוהה, כשאומן, להקה וכו', נתתכם עוד כמה דוגמאות, פוגעים בישראל, אבל יש גם צד שני, כמובן אומנים מישראל שאמורים או מופיעים במקומות שונים בעולם, להקות, אם זה בת שבע, פילרמונית, כן, אז הם השחקנים הבולטים, אבל יש רבים שמופיעים, וגם כלפיהם נעשית פעולה של מחאה, נכנסים לתוך, או לוחצים בכלל לבטל את ההופעה, אם זה פסטיבלים, שזה דבר ממוקד, ואם לא, אז מסעות של אומנים, נכנסים לתוך ההופעה, מניפים דגל, צועקים, מפריעים. עוד פעם, זה פגיעה כללית, לא נקודתית, שבאמת מעבירה מסר של מחאה כלפי ישראל, אבל היא לא בהכרח
נוגעת באותם נקודות. מי שרוצה לנהל קמפיין, אני לא פוסל קמפיינים באופן כללי, אבל הם צריכים להיות לנקודה המסוימת, והם לא יכולים להתפרס על פני גזרה רחבה יותר. רומנים ישראלים שמופיעים בחוץ לארץ יכולים לספר לכם גם על הופעות שבוטלו, גם על הופעות שהופרעו, וגם על הזמנות שהם לא הוזמנו אפילו, שזה מה שאנחנו קוראים בשפה שלנו החרם השקט. זאת אומרת, אתה לא יודע בסופו של דבר איזה אומן, איזה להקה, איזה גוף תרבות, איזה תערוכה לא הוצגה או לא הופעה לא יצאה לפועל, כי לא הייתה בכלל הזמנה. זה אגב, אנחנו יודעים, גם בתחום האקדמי, לא הזכרתי אותו, זה עוד חזית אחת שקשורה למערכת הזאת, שגם שם אתה בעצם לא יודע איזה הרצאה לא ניתנה על ידי מרצה ישראלי באירוע מסוים, כי הוא לא קיבל את ההזמנה להופיע בכלל. כלומר, מלכתחילה, המארגנים אומרים, אנחנו לא צריכים פה את הישראלים האלה, כי כשהם באים, הם מביאים רעש וצעקות והפרעות, אז מוטב שנוותר עליהם והכל יהיה בסדר, או אומן, או איש אקדמיה ישראלית שלא ניתנה לו שנת שבתון באיזושהי אוניברסיטה, וכו' וכו', גם כן, שלא יהיו צרות, עדיף לא להזמין את הישראלים, כי הם מביאים את המצרות, וזה חלק גדול מההישג שהושג פה. כמה מילים, לא התבקשתי רק לומר כמה מילים, אז אני אומר עוד כמה מילים, בהקשר של ההתמודדות. איך אפשר לטפל בזה? ולמה אנחנו לא כל כך מצליחים, כמובן, שזה דבר שהוא כמעט מובן מאליו. תראו, יש שני היבטים לעניין, ההיבט הארגוני וההיבט התכני, נקרא לו כך. אני בעבודת הדוקטורט שלי עסקתי בשאלות של הארגון, איך ישראל צריכה לארגן את המערך שלה בתחום של הדיפלומטיה הציבורית, כדי להתמודד בזירה החדשה, המגוונת, הבלתי צפויה הזאת. כי על הזירות הקודמות, כפי שאמרתי, אנחנו יותר מנוסים, ואולי די יותר טובים או לא, אבל לפחות כבר עסקנו בזה בעבר, ויש לנו כלים מוכנים. כאן לא היו לנו כלים מוכנים, ולכן לקח הרבה מאוד זמן כדי לחשוב מה עושים. שזה כמובן רע, כי ככל שהזמן עובר, הדברים מקבלים משקל ונעשים כבר חלק מהמציאות, וקשה לעקור אותם. אחד הדברים שאני הצבעתי עליהם בעבר, זה הצורך לחבר את כל הגורמים הישראלים, כל השחקנים הישראלים שעוסקים בתחום הזה, על מנת שתהיה פעולה משותפת. כי ככל שכל גורם, ויש כמה וכמה, תכף אמנה אותם, פועל בנפרד, אז זה לא יעיל, וזה מבזבז משאבים לחינם. נגיד חרם כלכלי, אז חברות ישראליות יכולות לנהל אותו בעצמן, נספחים כלכליים מטעם ישראל יכולים לנהל אותו, גורמים מקומיים יכולים לנהל אותו וכן הלאה. אבל אם ישנו גורם אחד שמרכז את כל הנושא של לוחמה כלכלית, נגיד, שהוא חלק מהלוחמה הכללית שאני מדבר עליה כרגע בתחום הזה, מובן שזה הרבה יותר יעיל, הרבה יותר מרוכז, הרבה יותר ממוקד, וגם באופן טבעי עשוי גם להשיג תוצאות הרבה יותר טובות. ככה זה גם בכל אחד מהתחומים האחרים, החרם האקדמי, החרם התרבותי וכדומה. כלומר, מה שאני המלצתי ואני דעתי לא השתנתה, אולי אפילו התחזקה, זה שעדיף שיהיה איזשהו גוף אחד שינהל את כל המאמץ הישראלי בתחום הזה. מה שקרה לנו שהוא לא מפתיע בדרך כזו או אחרת, זה שהגוף העיקרי שבידיו הכלים לעשות את זה, כרגע, יש לי מחשבות גם על משהו אחר, אבל כרגע הוא כמובן משרד החוץ. אבל משרד החוץ הוא הילד הקפות של הפוליטיקה הישראלית, הוא חוטף מכולם כל הזמן, אם אפשר, החל מראש הממשלה ומטה, לקחו את משרד החוץ חתכו מתוכו סמכויות שונות שהועברו לידיים שונות. יש כל שר בישראל, לא כל, אני מגזים, אבל שישה או שבעה מהם שיש להם משרד משלהם, ועוד איזה משרדון קטן או איזה פונקציה קטנה שנלקחה ממשרד החוץ. נגיד השר לביטחון פנים יש לו אחריות בנושא ה-BDS, אבל לא מוחלטת, בגלל שגם עוד שרים יש להם קשר לעניין הזה. לקחו שיח אסטרטגי עם ארצות הברית, נתנו לשר שני. יש נושאי מודיעין שלישי, ירדן, ארצות הברית, כל דבר שאפשר היה, שיש בו קצת ריח של עניין ואקטואליה, חילקו אותו לשרים כדי להרגיע את רעבונם. התוצאה הייתה שהמשרד המרכזי בישראל, שיש לו אמצעים, ידע, ניסיון ועובדים טובים, הוא נשאר מחוץ למערכה.
והמערכה מתנהלת מימינו, משמאלו, מעליו, מתחתיו, רק לא באמצעותו. פה ושם קצת, אני לא יכול לומר שבכלל לא, אבל אי אפשר שישראל תפעיל שתי מערכות שונות ביחסי חוץ באותה מדינה, מקבילות, כשאחת לא מדווחת לאחרת, או שאחת לא כפופה לאחרת, ויש בסוף איזושהי כתובת, או גורם אחד שהוא אחראי, ונושא באחריות ומלווה את כל הפעילות הזאת. וזה נובע באמת מקשיים בסיסיים בדרך התפקוד של ממשלה וארגונים, והמערכת הממשלתית בישראל, זה רק עוד השלכה אחת של התחום הזה, אבל יש לה מחיר אמיתי בגלל שחסר גורם אחד מרכזי שיודע לעשות את זה. בסוף באמת, אמנם הממשלה החליטה להקצות סכום גבוה יחסית של למעלה מ-100 מיליון שקל לנושא של ה-BDS, הפקידה את זה בידיו של השר ארדן, אבל אני אומר עוד פעם, יש לי ספקות כבדים אם המשרד הזה בצוות שלו, ביכולות שלו, יודע לעשות את מה שכמובן משרד החוץ יכול לעשות, כי הוא רואה לפניו בכל זאת מפה יותר מורכבת, כי בסוף ב-BDS אי אפשר להתמודד רק ישירות, אלא צריך להתמודד דרך גורמים נוספים, אם זה הקהילה היהודית, אם זה ממשלה המערכת, אם זה NGOs מקומיים, וכולי וכולי. כלומר, זה לא פשוט כל כך כמו שזה נשמע, ואם זה לא מתואם וזה לא עשוי, יוצא מתוך יד אחת, זה רק מזמין לצערנו ברדק. הדבר השני שאני צריך להגיד בהקשר הזה, ואני לא אוכל לפתור את עצמי אם אני לא אומר את זה, זה שכל הדברים שאנחנו עושים, עשינו ונעשה, לא יהיו שלמים, כמובן, אם לא נלווה אותם באיזשהו מעשה מדיני. אנחנו רואים פה את התסמינים של המחלה, אבל אנחנו מתעלמים בסוף מהמחלה עצמה. בסוף, אם לא נפתח יוזמות מדיניות, שהן יכולות, הן ורק הן יכולות בסופו של דבר לטפל בשורשים של הקמפיינים האלה נגד ישראל. כל עוד אנחנו נמצאים במצב של סטטוס קוו או כיפאון או היעדר התקדמות מדינית ביחסים בינינו לבין הפלסטינאים, אז יש לצפות שבצורה כזו או אחרת המערכה הרכה, המדינית, משפטית, כמו כל התחומים שמניתי, כולל התרבותית, תימשך. לא שיקרה נס, לא שזה הכל יסתיים אם ניכנס לאיזשהם מהלכים מדיניים, אבל כל מה שאמרתי קודם הוא בסופו של דבר ניסה על הפלטפורמה הזאת של קצר מוחלט ששורר היום בינינו לבין הפלסטינאים, אין הידברות, אין מסע ומתן, אין איזשהו ניסיון אפילו מילולי לקדם הסדר בינינו לבינם. וכל עוד האווירה הזאת והמצב הזה סוררים, קשה מאוד לבלום את כל היוזמות האחרות, כי הן ניזונות בסופו של דבר מהאנרגיה של של התסכול, של הכעס, של היעדר ההתקדמות ושל היעדר התקווה והאור בקצה המנהרה. עכשיו יש מנהרה, אז האור בקצה המנהרה שאנחנו מחפשים אותו. ולכן, גם אם נעשה את הפעולות הנכונות מבחינה ארגונית, ואנחנו לא עושים אותם, כפי שאמרתי לכם, ובלעדיהם אי אפשר יהיה בכלל לעסוק בעניין, וצריך לעשות אותם, נצטרך בסופו של דבר, לא יהיה מנוס מכך, גם לגעת בסוגיות המדיניות המרכזיות, גם להגיע לפתרון הסכסוך המדמם הזה בינינו לבין הפלסטינאים, וגם לבוא לפשרות ולוויתורים ולכאב הגדול, כי בלעדיו בסופו של דבר המערכה, גם הלא אלימה ולצערי גם האלימה, יימשכו בצורה כזו או אחרת. עד כאן, תודה רבה לכם.